Hebrew and Arabic language. They're so easy with the Learning Channel for Kids. חדר שינה. מעברב תקרה. חלון. בילונות. שעון. צמח. ספר. מדף ספרים. תמונה. מנורה. מיטה. מיטת קומותיים. זוג מיטות. שידת לילה. מנורת מיטה. שעון מעורר. שמיכה. כרית. נעלי בית. שטיח. מערה. שידת מגירות. ארון. קולב. מפסק. מזגן. Don't forget to subscribe for more videos. Bye!